השאלה הגדולה היא למה זה מעניין אותנו. דרך אגב, אם אני מסתכל ימינה ושמאלה, לפני 100 שנה היו פה כל מיני אנשים, אף אחד מהם אנחנו לא מכירים אותו היום. הם לא קיימים. בעוד 100 שנה, כל אחד מאיתנו, גם המבוגרים יותר, ודאי הצעירים, לא נהיה פה. אז למה חשוב לנו כל העיסוק בסיפור? יש לזה כמה תשובות, אני אתן את התשובה אולי הציורית. אתם רואים את המשטח הזה פה למטה, את הכיכר? פה, עם האבנים. ומי שמסתכל טוב רואה שבמרכז יש פיר כזה, פתח כזה של בור שיורד למטה, ומי שמסתכל עוד יותר טוב מגלה שלמעלה יש איזה פסיפס כזה. מה שיש שם למטה זה תעלת מים. בת 2,000 שנה. אני לא הייתי כשהניחו אותה, אביו לא היה, אף אחד מאיתנו לא היה. התעלה הזאת 2,000 שנה מובילה מים, הובילה מים מהמעיינות שמדרום לירושלים אל ירושלים. ירושלים העיר, ירושלים המקדש, ירושלים. למה? כי בירושלים כולה מעיין אחד, שגם הוא גח ומפסיק, גח ומפסיק, ולכן קוראים לו חגיכון. מעיין אחד בירושלים. ולכן צריך להביא לירושלים מים מכל מיני מקומות. עכשיו גמרו את הקו החמישי, נדמה לי, בירושלים, כי בירושלים עצמה אין מים. המלחמה הזאת שאנחנו נמצאים בתוכה, אצלנו המחשב פלט את חרבות ברזל בתור כותרת. הצד השני לא קורא לזה חרבות ברזל, הצד השני השקיע מאמץ, השקיע זמן, השקיע מחשבה איך לקרוא למלחמה הזאת. והוא קורא למלחמה הזאת תופן אל אקצה, מבול אל אקצה. מבול מבול כולנו מבינים. אבל מה אל אקצה? הרי כל המלחמה היא שם. התשובה היא ירושלים. התשובה היא אל-אקצא. התשובה היא ירושלים כסמל, ירושלים כדגל. מה זה דגל? אני חושב שאלו את ביאליק, או ביאליק שאל, מה זה דגל? והוא ענה פיסת בד על קלונס. יעני סמרטוט על מקל. אבל עם הסמרטוט הזה על מקל, בגלל שהוא סמל, בגלל שהוא דגל, אתה יכול, בלשונו של ביאליק, להניע אלפי אנשים שיש מטרה ויש כיוון, זה הסיפור. אמרת ברומאים לפני 2,000 שנה, מצאו מטבע בגמלה בגולן, שכתוב שם לחירות ירושלים. הגולן מגן ישראל. הנה המטבע. במקרה הכינותי. אני מצטט אותה. ותודה לחפצי. לחירות ירושלים. למה? כי זה הסיפור. אם נסתכל טוב, או אם היינו מגיעים בזמן, היינו רואים אותם, את המבוגר, את הצעיר, את החמור ואת שני הנערים. אנחנו יודעים גם איך קוראים להם. אברהם ויצחק, ולפני המדרש אנחנו גם יודעים את שני הנערים, וזה בכלל לא משנה. לנו זה משנה מאוד אם זה הגבעה הזאת או הגבעה הזאת או כאן. אבל בינינו זה לא משנה, הם מגיעים הנה. כי הר המוריה, הר הבית, ירושלים, זה ההתחלה וזאת המטרה. למה חשוב לנו כל הפרטים? חשוב לנו כל הפרטים כי אנחנו, כל אחד בדורו, אני קצת לפניכם, חוליה ושרשרת.
השרשרת נמדדת, הכוח של השרשרת נמדד לפי החוליה החלשה. אסור לנו להיות החוליה החלשה בשרשרת. ולכן אין לנו ברירה אלא לקחת את כל הסיפורים של פעם לפרטי הפרטים, כדי שנוכל להעביר אותם הלאה. מי שמנהל היום את המדינה זה כבר לא הדור שלי, זה הדור שלכם. מי שמנהל מחר את המדינה עם כל הבעיות זה הדור שלכם. אוטוטו כבר נכנס הדור שאחרי זה, והשרשרת נמדדת בחוליה החלשה שבה, ואסור לנו להיות החוליה החלשה. ולכן חשוב לנו יותר פרטים ופחות פרטים, וכל אחד יכול לקחת מתוך כל הפרטים ופרטי הפרטים את מה שמעניין אותו ולרוץ עם זה הלאה. מה לעשות? אנחנו לא באנו הנה על הגלובוס סתם לבקר וללכת, יש לנו תפקיד, זה התפקיד. הרבה הצלחה.